הדיון על רפורמת האלכוהול לוקה בשתי תופעות עקומות. האחת קשורה לטיעון הפופוליסטי שלפיו הרפורמה הזו תעלה את מחירי הערק ותוזיל את מחירי בקבוקי היוקרה. זה נכון, רק שבתווך נמצאת הבשורה האמיתית. הבקבוקים שאנחנו, רוב הישראלים שרוכשים בדיוטי פרי, שעולים בין 200 ל-400 שקלים, יזכו לאותו מחיר גם בחנויות בישראל. למעשה מדובר בבשורה של תרבות שתייה ולכל חובבי האלכוהול. אלכוהול איכותי שלא מוביל לאובדן שליטה מהיר במחירים סבירים בישראל. מדוע הבשורה הזאת לא זוכה להבלטה? כאן אנחנו מגיעים לסיפור של יאיר לפיד. יאיר לפיד חושש. ברגע שהוא ראה שהתעודה הגדולה היא של אנשי הערק, שלא מייצגים באמת את העניים אלא יותר את הבליינים, הוא החליט להתנער מאחריות לדבר הזה. בעצם מדובר כאן על מימד טרגי-קומי, בשורה טובה שמוזילה את יוקר המחיה, אמנם בתחום של איכות החיים, לטובת אנשי המעמד הבינוני, לא זוכה לקרדיט ואף פוליטיקאי לא לוקח על זה את האחריות. בעיניי זה מסמל מאוד את כל הגישה של יאיר לפיד, שמבקש לשמור על הקיים, לא להסתכן, לא להיות מקורי, ומשוכנע שפוליטיקה חדשה זה לכתוב בפייסבוק, בעוד שהיום גם בני גיל הזהב כותבים בפייסבוק. פוליטיקה חדשה זה להיות אמיתי, להגן על הערכים שלך, להיות מקורי ולא להסתתר בכל פעם שתוקפים אותך.